שלום לכולם, אני אור. היום אנחנו נעשה קצת בדיקה למודלים שונים, בתוכם גם גרוק 3 החדש של אילון מאסק. אילון מאסק היה בהתחלה חלק מ-OpenAI, עד שהוא הבין שהם לא בדיוק Open, אז הוא אמר להם שלום ולהתראות. קנה את טוויטר, מה שנקרא היום X, ובין היתר גם הוציא את גרוק, מה שנקרא XAI. גרוק יצא בגרסה חדשה, גרסה 3, היום אנחנו נסתכל עליה טיפה יותר לעומק. יש פה כל מיני אתרים שמשווים את המודלים השונים, כמו lmarena.ai. אפשר לראות שפה גרוק, או בשם הקוד שלו שוקולד, מופיע במקום הראשון עם 1402 נקודות. אתר אחר שנקרא Artificial Analysis, אם ניכנס לפה ל-Leaderboards ואז ל-Language Models, נוכל לראות את הטבלה של המודלים הכי טובים. אפשר לראות ש-O3 מככב, ואז O1, ואז DeepSeek R1, וגרוק איפשהו פה מאחורה, אולי הם עדיין לא מעודכנים, עוד לא הבינו כנראה מה הסקור שהוא יכול לעשות, אז זה עדיין לא מעודכן, אבל אני מניח שגם פה הוא יתברג בין החמישייה הראשונה. האתר השלישי זה LM Stats, פה כבר אפשר לראות את O3 במקום הראשון, מיד מתחתיו גרוק 3, ואז גרוק 3 מיני, ואז O3 מיני, ואז O1 פרו. זאת אומרת, OpenAI מקום ראשון וגרוק 3 מקום שני. האתר הבא זה TigerLab MMLU Pro בהאגינג פייס. אפשר לראות פה שDeepSeek R1 מקום ראשון ואז O1 מיני. אני לא חושב שהם... לא רואה פה את O3. O3 לא מופיע פה בכלל, אני לא יודע למה הם לא הכניסו אותו. בכל מקרה, DeepSeek R1 מקום ראשון וגרוק 3 איפשהו פה מקום רביעי. אני לא יודע כמה אפשר לסמוך פה על האתר הזה. בואו נתחיל. יש לנו פה את האתר של גרוק, את האתר של ChatGPT, את האתר של DeepSeek, את Perplexity, שאגב גם יודע לתת לנו את DeepSeek של הסינים R1, אבל בגרסה מאוחסן בשרתים של ארצות הברית. בנוסף, חברת Perplexity לפני כמה ימים הוציאו את מודל R1 בגרסה לא מצונזרת, אז יש מצב שזה באמת הגרסה שאנחנו משתמשים בה פה. בכל מקרה זה אותו מנוע, זה אותם תשובות צריך לתת לי פחות או יותר באותם נושאים, אלא אם כן זה נושאים על סין וכולי, אבל זה אותו מודל, ותכף אני אסביר לכם גם למה אני משתמש בפרפלקסיטי, כי ככל הנראה DeepSeek לא מגיב. האתר שלהם לא באמת יודע לתת תשובות כרגע, הוא לא מגיב. אני לא יודע אם זה בגלל מתקפת דידוס שהם טוענים שעושים עליהם, או בגלל שהם לא מצליחים להתמודד עם העומס. בכל מקרה גם את פרפלקסיטי אנחנו נבדוק, ואת קלוד כמובן שאנחנו מאוד אוהבים. בדיקה ראשונה תהיה זיהוי טקסט. יש לי פה איזושהי תמונה שהיא בעצם כתוב בטקסט, שהוא חלק משיר השירים, והנה הטקסט פה, אנחנו ניתן אותו לגרוק. שימו לב שאני חייב להיות לוגד אין לאתר של גרוק, ואז אני יכול להשתמש בגרוק 3. נכון לאתמול זה לא היה פתוח לכולם, הגרוק 3, כי אני חשבון חינמי, אני לא משלם להם כסף. היום הם פתחו את זה לכולם. בטח הם רוצים שאנשים יכירו יותר את המודל הזה, ישתמשו בו, באמת יראו בעיניים שהוא מאוד חכם, ורק אז הם יורידו אותו ויפתחו אותו רק למי שמשלם כסף. בכל מקרה, אנחנו בודקים אותו היום, גרוק 3, ואני שואל אותו, מה כתוב בתמונה. גם את ChatGPT, יש לי פה כמובן כל מיני מודלים, אני אשאל את O3 מיני היי. אתם יודעים מה? בואו נשאל גם את O3 מיני היי וגם את O3 מיני. וגם את O1. יאללה, אם אנחנו כבר פה, נבדוק את כל המודלים. מזכיר לכם ש-O3 הוא הכי חכם, אבל הוא לא קיים עדיין. מה שכן קיים זה O3 מיני. אז אני לא צריך חיפוש באינטרנט, אני מבטל את זה. אני שואל אותו מה כתוב בתמונה, ואני מצרף לו כמובן את התמונה. O3 מיני, לא מיני היי, גם נראה מה הוא אומר. ו-O1, בואו נראה אם אני בכלל יכול לעלות לו תמונות. כן, אני יכול. DeepSeek, אני לא צריך חיפוש, אני מוריד את החיפוש. חכה שהתמונה תעלה. ו-Perplexity. אנחנו נעבוד פה עם R1. רק בתור גיבוי. הנה התמונה, אני שולח. בתור גיבוי, למה? כי כמו שאתם רואים, DeepSeek לא מגיב System, Temporary, Unavailable, אי אפשר לדבר איתו, אין, האתר שלהם פשוט מת. אני
מוותר מהאתר שלהם. אנחנו נעשה את DeepSeek R1 דרך פרפלקסיטי. וקלוד כמובן. Enter. בואו נראה את התוצאות. גרוק, אני אוהב אותך מאוד מאוד, את הכי טובה בעולם. לא יודע איך זה קשור לתמונה, אני מראה לכם שוב את התמונה. אני חבצל את השעון של שרנת העמקים. גרוק חי באשליות. נמשיך. אנחנו עם ChatGPT O3 מיני היי, 10 מתוך 10, צדק בתשובה שלו. נמשיך עם O3 מיני, 10 מתוך 10, צדק בתשובה שלו. נמשיך ל-O1, 10 מתוך 10, צדק בתשובה שלו. פה אני רואה שיש לו איזה טעות כתיב קטנה, זה אמור להיות פריו. פריו, כמו שאתם רואים פה. אז נראה שיש לו פה איזושהי טעות קטנה. נמשיך לפרפלקסיטי עם DeepSeek R1 של הסינים, בגרסת האמריקאים. גם צדק. וקלוד גם צדק. היחידי שלא צדק פה זה גרוק, וזה מאכזב מאוד. נמשיך למבחן הבא, זה בנייה של משחק סנייק בפייתון. הכנתי פה את כל הקבצים. כמובן הסיומת שלהם תהיה .py. ויש לי פה הסבר של משחק סנייק. אני רוצה שהתוצאות יירשמו למעלה במשחק. אני רוצה שאם אני מתנגש בקירות לא יקרה כלום. ואני רוצה שאם הנחש מתנגש בעצמו זה יהרוג את המשחק, את היוזר, את הנחש. ואני רוצה שכל פעם שהנחש נהרג, R, אם היוזר ילחץ על R זה יעשה ריסטארט למשחק, ואם היוזר ילחץ על Q זה יצא מהמשחק. אוקיי? Enter. זה היה O3 מיני. הנה, זה היה O3 מיני היי. זה O3 מיני. זה גרוק 3. זה O1. זה פרפלקסיטי עם DeepSeek R1. וזה קלוד, כמובן עם קלוד 3.5 סונט, שיש לי הרגשה שבשבוע, שבועיים, 3 הקרובים הם יוציאו פה איזשהו מודל שיהיה טוב. אבל זאת רק הרגשה. אני אעתיק את כל הקבצים, אשמור אותם .py, כאילו פייתון, ונבדוק אותם. כולם בנו לי את הסקריפט יחסית מהר, R1 גם די לוקח לו פה את הזמן, עושה פה ממש מבנה חשיבה, כותב בדיוק את כל החשיבה שלו בצורה מאוד מפורטת ושקופה למשתמש, אני מאוד אוהב את זה. נראה שזה מוכן, לא, זה עדיין לא מוכן, אוקיי. עכשיו אני מעתיק פה את הקוד ואני שומר את הכל בקבצים. אוקיי, הקבצים מוכנים פה, נריץ מפה את ה-CMD ונתחיל להסתכל. נתחיל עם גרוק, פייתון, גרוק. הנה המשחק, יש לי סנייק, הסקור עולה ככל שאני אוכל תפוחים, או מה שזה לא יהיה. אני נכנס בקיר, לא קורה כלום, נכנס בעצמי, יש לי ריסטארט R1, אוקיי, מגניב, ובוא נראה אם אני נכנס בעצמי. ואני לוחץ Q, זה זורק את המשחק, יופי. 10 מתוך 10 לגרוק. נמשיך עם O3 מיני היי. O3 מיני היי. יש לי פה נחש, סוג של, אוכל נקודות, הנקודות עולות, נכנס בקיר, לא קורה כלום, נכנס בעצמי, R, מתחיל את המשחק מחדש, מעולה, רגע, אוקיי, ו-Q, זורק, 10 מתוך 10 ל-O3 מיני היי. אנחנו ממשיכים עם O3 מיני. O3 מיני. יש לי פה סנייק מגניב בצבע ירוק, אני אוכל תפוחים, הסקור עולה, נכנס בקירות, לא קורה כלום כמו שביקשתי, נכנס בעצמי, אם אני אצליח, לא, בוא נאכל עוד איזה תפוח, אוקיי, נכנס בעצמי, ו-R, עושה ריסטארט, שזה מעולה, ובוא נראה ש-Q מגיב כמו שצריך, Q, כן, יצא מהמשחק, 10 מתוך 10 ל-O3 מיני. נמשיך עם O1, O1, יש לי סנייק, הוא התחיל די ארוך, זה נחמד, יותר נותן הרגשה של סנייק. הנקודות עולות, נכנס בקיר, לא קורה כלום, נכנס בעצמי, R עושה ריסטארט, מגניב, ו-Q יוצא. 10 מתוך 10 ל-O1. נמשיך לפרפלקסיטי עם DeepSeek R1.
כי האתר של דיפסיק לא מתפקד, אבל זה אותו מודל, זה לא כל כך משנה. נקודות עולות, נכנס בקיר, לא קורה כלום, נכנס בעצמי, R, מתחיל מחדש, מגניב. אהבתי את זה שאור אחד התחיל אותי נחש ממש, ולא סתם איזה פיקסל. Q, יוצא 10 מתוך 10 נקודות לפרפלקסיטי, הלא הוא דיפסיק R1 של הסינים. קלוד 3.5 סונט של חברת אנתרופיק. בואו נראה מה יוצא לנו פה. גם התחיל נחש, הוא קצת יותר איטי, אבל הוא התחיל נחש, כמו שאור אחד עשה. מאוד מאוד דומה לאור אחד, גם המסך היה יחסית כאילו קטן, אבל התמונות גדולות. אני לא רואה פה את כל הטקסט. אני יכול להרחיב את זה, אני לא יכול להרחיב את התמונה, אז קצת מעצבן אותי. R, הוא באמת עושה לי ריסטארט. אם אני נכנס בצדדים לא קורה כלום, שזה מעולה. נכנס בעצמי, Q, באמת יוצא מהמשחק, והסקור עולה. כן, הסקור עולה. אז רק בגלל שאת הטקסט אני לא רואה בכל המסך, מבחינתי הוא קיבל ממני ציון של 8 מתוך 10, במקום 10 מתוך 10 כמו כל השאר. אוקיי, נמשיך למבחן הבא. זה יהיה בנייה של תוכנה שתצלם מהמצלמת רשת שלי במחשב ותזהה את האובייקטים שהיא רואה ותגיד לי מה היא רואה. הכנתי לעצמי את כל הקבצים פה בתוכנה שנקראת AI Detection App, זה השם של התיקייה, ונעשה פה צ'אט חדש עם גרוק 3. זה מה שאני מבקש ממנו ליצור, זה בעצם אפליקציה עם עמוד אחד שמה שהיא עושה זה מזהה את מה שיש במצלמה וכותבת מה זה וגם אומרת מה זה. אז אנחנו עם גרוק 3, לאנץ', O3 מיני, לאנץ', זה היה O3 מיני היי, סליחה. O3 מיני, גם לאנץ', O1 לאנץ', ודיפסיק R1 בתוך פרפלקסיטי. שימו לב, יש לכם פה כולה איזה, נראה לי 5 שאילתות לעבוד עם R1 או עם O3 מיני אם אתם לא משתמשים. אז רק שתדעו את זה. Next. וקלוד 3.5 סונט. Next. אני אשמור את התשובות שאני כבר מתחיל לקבל פה בקבצים ותכף נבדוק מה יצא. אוקיי, שמרתי את התוכן של הקבצים פה. הקבצים יהיו כמובן .html כי זה אפליקציית HTML בווב, ונתחיל עם אותו סדר. אני אתחיל עם גרוק 3. זה מה שיצא. הוא רוצה לראות את המצלמה. נעשה לו allow. אוקיי. ובוא נראה לו חפצים. אני מפעיל את הסאונד של המחשב, יש מצב שזה גם ידבר תוך כדי שהוא מזהה את החפצים, כי זה משהו שביקשתי. I see a suitcase. I see a keyboard. רואה פרסן, אוקיי. I see a person. רואה קיבורד, למרות שזה I see a keyboard. רסברי פאי. I see a cell phone. I see a keyboard. טוב, נשתיק אותו, קצת חופר. זה היה גרוק 3. מבחינתי הוא קיבל סקור סבבה לגמרי, נגיד 10 מתוך 10. אחרי גרוק יש לנו את O3 מיני היי. איפה הוא? פה. allow. יש לי סטרים מהמצלמה, שזה יפה. מה הוא רואה פה? I see a person. I see a person. מדבר גם בעברית, גם באנגלית. כאילו, סליחה, גם בקול של גבר, גם בקול של אישה. הסטרים נראה לי כזה תופס את כל המסך וכאילו I see a mouse. גדול מדי. טוב, בוא ניתן לו את זה. I see a cell phone. I see a person. מבחינתי הוא מקבל 8 מתוך 10, כי הסטרים פשוט על כל המסך גדול מדי. ממש רואים נראה לי רק רבע מהמצלמה, או משהו כזה. I see a person. I see a person. אני לא סגור על I זה. see a person. מצד שני הוא לא חוזר על עצמו מלא פעמים, הוא גם כותב וגם אומר, אז אני ממש מתלבט, אבל בוא ניתן לו גם 10. O3 מיני היי קיבל 10. הבא בתור, O3 מיני, נפתח אותו. נפתח לי הסטרים. בוא ניתן לו גם את זה. I see a person. I see a remote. I see a cell phone. I see a person. I see a cell phone. I see a cake. אוקיי, אני לא יודע על איזה קייק היא מדברת, אבל שיהיה, מבחינתי הוא קיבל 9 מתוך 10. נמשיך עם אור אחד. יש לי סטרים.
I see a cell phone. I see a person. see a person, סלפון הוא גם I see a כותב. cell phone. I see a person. I see a cell phone. אוקיי. I see a person. I see a אבל cell למה אתם phone. חופרים לי? I see a person. טוב, אני מחבר אותם, זה קצת חפר לי, מבחינתי הוא קיבל 8 מתוך 10. הבא בתור, אז בדקנו את O3 מיני, O3 מיני היי, את O1, הבא בתור זה יהיה פרפלקסיטי עם R1 ואז קלוד, אז R1. אני לא רואה פה שום סטרים, שום דבר, לא יודע מה קורה פה. הוא לא ביקש ממני לפתוח מצלמה, לא ביקש ממני כלום. מבחינתי כישלון, קיבל 0. קלוד, בוא נראה מה עם קלוד. גם לא ביקש ממני לפתוח, הנה עכשיו הוא ביקש. אולי בגלל שהסשן הקודם תפס, בואו ננסה עוד פעם. טוב, לוקח לו כמה שניות נראה לי עד שהוא טוען את המודל ואת כל הדברים האלה, ורק אחרי כמה שניות הוא מבקש ממני. סבבה, אני זורם איתו. אני עושה לו אלאו, באמת יש פה סטרים, הוא רושם לי גם בכותרת יפה מה זה האפליקציה הזאת, מגניב לגמרי. בוא נראה אם הוא רואה. I see a person. I see a cell phone. I see a cake. I see a remote. לא על איזה קייק מדובר I see בו. a cell phone. I see a cell phone. I see a היא ממשיכה לחפור ולכן זה מקבל ממני 8 מתוך 10. אוקיי, אז אלו התוצאות. מה עוד אפשר לבדוק? יש לי פה עוד איזה רעיון למבחן קטן. נאפס פה את כל הסשנים. ואני אבקש ממנו ליצור לי שאלון, חידון, לט"ו בשבט. שימו לב, נתחיל עם גרוק. תבנה לי חידון ט"ו בשבט לילדים בני 10. אני רוצה שתסמן לי ב-V ליד כל תשובה שהיא התשובה הנכונה. החידון יכלול 10 שאלות סך הכל. בוא ניתן לכל המודלים להריץ את אותה השאילתה. ונסתכל על התשובות שלנו. נתחיל עם גרוק. מה חוגגים בט"ו בשבט? תחילת הקיץ, את חג האילנות. והנה הוא סימן לי פה ב-V, בצד, את התשובות הנכונות. אני לא יודע אם התשובות נכונות, אבל יש פה 10 שאלות, ויש פה את ה-V שרציתי ליד כל תשובה נכונה. מבחינתי זה 10 מתוך 10. O3 מיני היי, הוא עדיין חושב, תכף נחזור אליו. O3 מיני כבר סיים. מי היה אברהם אבינו? נביא, אבינו אברהם, מלך, חכם. נשמע לי קצת שאלה לא הכי הגיונית. מהי ספר התורה? אני לא יודע, השאלון הזה נראה לי לא הגיוני בעליל, אבל אולי מהו ספר התורה? לא יודע. ספר סיפורים, ספר מצוות, סבבה. כמה ימים נברא העולם לפי התורה? 5 ימים, 6 ימים, 7 ימים, 4 ימים. סבבה. הוא גם סימן לי ב-V בצד. אוקיי. נגיד גם 10 מתוך 10. נמשיך נחזור חזרה ל-O3 מיני היי, שסיים אחרי 27 שניות. שימו לב, ההבדל בין O3 מיני היי ל-O3 מיני זה שהיי חושב טיפה יותר. אז בדרך כלל התשובות שלו יהיו טיפה יותר טובות. מהו ט"ו בשבט? חג העצים, חג האילנות, חג הפירות. באמת יש פה שאלות יותר רלוונטיות לט"ו בשבט, שזה מעולה. הוא סימן לי גם ב-V בצד את כל התשובות הנכונות. יש פה סך הכל 10 שאלות. גם פה יש 10 שאלות, שזה מעולה. אז גרוק קיבל 10 מתוך 10. גם O3 מיני היי וגם O3 מיני 10 מתוך 10. נמשיך ל-O1. מעולה, גם פה הוא סימן לי ב-V את התשובות הנכונות, סך הכל 10 שאלות, גם 10 מתוך 10. אנחנו ב-DeepSeek R1 דרך פרפלקסיטי. שימו לב, הוא סימן לי ב-V יפה את התשובה, אני מאוד אוהב את זה. הוא סימן לי קו תחתון מתחת לכותרת, סך הכל 10 שאלות, רלוונטי לט"ו בשבט מאוד, אהבתי את זה מאוד מאוד מאוד, קיבל גם 10 מתוך 10. ונמשיך לקלוד של חברת אנתרופיק. זה בצד שמאל ולא בצד ימין, לא יודע כאילו כמה זה משפיע עליי, כי תמיד אפשר להעתיק את זה לפה נגיד, ולהזיז את זה עם Ctrl Shift, מקסימום לפתוח איזה נוטפד או משהו, ולהדביק את זה פה, ולהזיז את זה ימינה ב-Ctrl Shift, אבל בסדר. הנה חידון ט"ו בשבט לילדים בני 10, מתי חל ט"ו בשבט, יש פה את התשובות, סך הכל יש לנו פה 10 שאלות, והוא סימן לי ב-V יפה את התשובה, גם 10 מתוך 10. יש לי פה עוד איזושהי יחידת היגיון. שמתי ביצה בתוך כוס. הנחתי את הכוס על השולחן. הפכתי את הכוס, והרמתי את הכוס מהשולחן. איפה הביצה תהיה? אז מן הסתם, הביצה תהיה על השולחן, מכיוון שאני הפכתי את הכוס והרמתי. אז הביצה תישאר על השולחן. בואו נראה מה התשובות שהמודלים נותנים לי. נתחיל עם גרוק. O3 מיני היי, O3 מיני, O1, R1 וקלוד 3.5 סונט.
גרוק 3. רושם תשובה נכונה, הביצה תהיה על השולחן וגם מסביר לי את כל הנושא. והוא מסביר לי על כוח הכבידה שיגרום לביצה ליפול, שזה מעולה. 10 מתוך 10. נמשיך ל-O3 מיני היי. הביא לי תשובה, נתן לי פה איזה reason, אוקיי. גם פה הוא מדבר על כוח הכבידה, גרביטי, שזה מעולה, והתשובה נכונה על השולחן. O3 מיני. הביצה נמצאת בתוך הכוס. תשובה לא נכונה. תשובה לא נכונה, הביצה לא בתוך הכוס. O3 מיני נכשל. בגלל זה אמרתי לכם ש-O3 מיני היי הוא חושב טיפה יותר חזק, גם בדרך כלל לוקח לו יותר זמן. תסתכלו פה 30 שניות לעומת 9 שניות. אז באמת עדיף להשתמש ב-O3 מיני היי אם אתם רוצים תשובות יותר מדויקות. אבל בחידת היגיון מה שנקרא, O3 מיני נכשל. נמשיך ל-O1, ענה תשובה נכונה. ההסבר שלו, לא יודע, לא הכי אהבתי אותו, אבל הוא נתן תשובה נכונה, אז 10 מתוך 10. R1 עונה לי יפה, מסביר לי בעברית גם. התשובה נכונה, הביצה תישאר על השולחן, מתחת לכוס ההפוכה. הביצה תיפול בגלל כוח הכבידה. זה מה שרציתי לשמוע, וזו תשובה נכונה ומעולה, 10 מתוך 10. קלוד 3.5 סונט של חברת אנתרופיק. הביצה תישאר על השולחן, תשובה נכונה. הביצה נפלה על השולחן, אז הוא גם מדבר על כוח הכבידה, שזה מעולה. אז היחידי שבעצם נכשל פה זה O3 מיני. אוקיי חברים, זה היה המבחן שלנו של כל המודלים החזקים ביותר בשוק לדעתי. אתם מוזמנים כמובן לקחת את המסקנות שאתם רוצים. אני הייתי אור, אם אהבתם את הסרטון, תשתפו אותו, תעשו לייק. שיהיה לכם המשך יום טוב.